אז כמדי שבוע, כפי שאתם יודעים, אני מחפש את האנשים הכי הכי מעניינים אותי ואותכם שידברו על מוזיקה, בין אם זה אמנים בפני עצמם או אמנים מסוג אחר, שאני תכף אתייחס להגדרה הזו, אנשים מחוץ לתעשייה, מפיקים, יועצים, טקסטואלים, והפעם אני קורא לו אמן, אמנם הוא לא עומד על במה ושר, אבל הוא כן מעביר הרצאות, אבל הוא עושה, וככה שמרתי את המספר טלפון שלו, ארכיאולוג מוזיקלי. דודי, אני צודק בהגדרה? כן, אני קורא לזה חוקר מוזיקה, אבל זה אותו שטנט. על אותו משבצת. אז קודם כל בוא תציג את עצמך, ספר לנו מי אתה, מה אתה, ואז אנחנו ככה נשאל אותך כמה שאלות נוקבות על עשייתך ועל ההישג המדהים שאנחנו תכף נדבר עליו. רק תציג את עצמך ככה שכולם ידעו מי אתה. קודם כל אני אגיד שכיף לי להתראיין אצלך, עמרי. בשמחה. ממש מקסים. תודה. דבר שני, אני שמי דודי טפימר, אני עוסק בתיעוד מוזיקה ישראלית. כן. שזה אומר לראיין ולפגוש אמנים שתרמו לעיצוב פסקולה של המוזיקה הישראלית לאורך השנים, משנות ה-20 ועד ימינו. כן. זה, אפשר לקרוא לזה, זה התחיל כתחביב של, אתה יודע, לתת תיעוד, כן. שטרם תועד לחלקים מהמוזיקה שלא נכתבו עוד, ובהמשך זה הפך גם ליותר מקצוע. עדיין הזמן משתדרגים ולומדים מטעויות. היום אני יודע שאתה גם חוקר מוזיקלי וגם מאמן כושר או משהו כזה? כן, עבדתי כמאמן כושר במכוני כושר, כי בכל זאת מהפרויקט של התיעוד אי אפשר להתפרנס. כן, ממוזיקה קשה להתפרנס. בכללי, כן, זה אתה העמדה של המוזיקאי, אני לא. כן. ובמקביל אני עוסק בקיש תקשורת, אני כותב בננה 10 במעריב, ומשדר ב-103 ברשת ג', שזה מוזיקה לאו דווקא נוסטלגית, אבל אתה רואה את כל הזוויות של המוזיקה, בכל הרבדים. אתה חווה גם את החדש, שזה בעצם גם, לא מזמן עלתה לך תוכנית חדשה, שהיא נותנת במה גם לסינגלים חדשים. עדיין יש, כן. כן, כן, זה ממש חדש עלה עכשיו, אם אני לא טועה. ובעיקר אתה, וזה מה שאותי תפס, אתה באמת תופס מוזיקאים מהיסודות של מדינת ישראל, כאלה שלעיתים נראה שהזמן שכח. כן, הזמן שכח ואנשים שכחו, לצערנו. והשאלה שלי, למה נראה לך שזה קורה? האם זה קשור לאמן עצמו? האם זה קשור לתעשייה שמתקדמת והאמן נשאר מאחור? האם זה קשור לתרבות שלנו שהיא מתעניינת רק בכאן ועכשיו? מתוך, ועוד פעם, אתה המקור המוסמך ביותר כי אתה מתעסק בזה. למה זה קורה? רגע, אז הגענו לשאלות הרכבות. חכה, השאלות הרכבות רק עוד לא התחילו. אני מתלפס. שמה, דבר ראשון זה התקופה. הזמנים משתנים, הסגנונות משתנים, מה שפופולרי בזמנו, לא פופולרי כיום. כן. כמובן שזה... אני אגיד, זה פוסח על קלאסיקות, כי קלאסיקות נשארות תמיד. כן. אבל גם קלאסיקות צריכות במה במינון מסוים, ולא מינון מועט יותר מדי. כן. גם להשמיע שיר בלי להשמיע את שם האמן, זה גם די פוגע באמן, כי אז הקהל לא יודע מי שר את הקלאסיקה. הקהל הצעיר יותר, אני מתכוון. כן, כן. תגיד לי, יש איזשהו אמן ספציפי שריאנת, כי אתה מראיין אותם, אתה מגיע לפעמים למקומות, אני אפילו ראיתי בבתי עבוד וכאלה, יש מישהו שבאופן אישי נגע בך? אני לא יכול להגיד אחד, כי כל אחד נוגע בי בדרכו שלו. כן, אוקיי. זו התשובה שבעצם רציתי לשמוע. כל אחד יש לו סיפור משל עצמו, סיפור אינדיבידואלי, לעיתי משל עצמו, או דרך שהוא עשה משל עצמו, בין אם הוא מוכר יותר, בין אם הוא מוכר פחות. כן. כל אחד תרם משהו, בין אם זה משהו שכולנו מכירים, בין אם זה משהו שמעטים מכירים, אבל תרם סוג של תרומה. כן, זה בטוח. ותגיד לי, ההישג האחרון, שזה בעצם הישג אדיר, נבחרת לאיש המוזיקה הצעיר המשפיע ביותר בשנת 2016 או 2017, זה אני כבר קצת חמק. 17. במגזין פורבס, האגדי. בוא תספר לי על הרגע שבו אומרים לך שאבי, אני מניח אבי איש הקשר היחצן הבא, אמר, שמע, דודי, מה דעתך להיות על קאבר הפורבס בתור איש השנה במוזיקה? איך הרגשת? קודם כל, אבי לא מדבר ככה. זה החיקוי שלי של אבי. כן, כן. אם הוא ישמע את זה, הלך עליך. בכל אופן, האמת שזה היה אחרי שידור ברדיו, ב-103, שירחנו את אלי לוזון. כן. אז פתאום אני מקבל טלפון
מיואל, מפורבס, כן. שאומר לי שזכיתי, ואם אני מעוניין. כדור ראשון, מה זה השאלה הזאת אם אני מעוניין? כן, אני לא מכיר שיגיד לא, תעביר את זה הלאה. כן, כן, והוא מקסים ממש, היואל הזה. בכלל, כל הפורס היו מקסימים, עדיין מקסימים. כן. ואז היו צילומים, ואז אתה פוגש כל מיני אנשים בגילך, ואתה רואה שכל אחד עשה משהו ועושה משהו בתחום אחר, ואז אתה מבין שיש דור צעיר שסולל דרך בעצמו ובשלל התחומים, וממש תענוג להיות בין אנשים כאלה. כמה מוטיבציה זה נתן לך להמשיך עוד? כלומר, זה כאילו וואו, סוף סוף אני... כן. קודם כל, התחלתי בלי, עם מוטיבציה, אבל בלי רצון, עם רצון, אבל בלי כוונה להיות, כוונה נחשפת להיות יותר מוכר ומוערך. וקודם כל, הבנתי שאני חייב לתעד את התרבות, כי דבר ראשון זה בוער בי. ניסיתי כמה פעמים לפרוש, כאילו אמרתי לעצמי, יאללה, בוא, תפסיק זה. אבל זה גדול, זה גדול, זה חיידק. כן, זה, לא, זה בלתי נשלט, כן? כן. ו... זהו, וכמובן שזה נתן עוד פוש ועוד מוטיבציה, אבל המוטיבציה תמיד הייתה. הצלחת לישון אחרי זה? לא, כמה לילות לא. זה מאוד מרגש, תשמע, זה מאוד מרגש לשמוע, כי זה באמת לקבל חותם של איכות, שזה גם מאוד חשוב, וגם חותם על זה שבחרת משהו שהוא באמת יש לו משמעות. והוא הכי לא רייטינגי שיכול להיות. בסדר, אבל זה בסופו של דבר מוכיח את עצמו. ההורים גאים, הם כאילו אמרו, או, סוף סוף... כן, משפחה כן. יופי, זה מאוד חשוב. הם לא ידעו מה זה פורס, הייתי צריך לשלח אותם לגוגל. באמת? אבל שמע, זה מגזין עולמי, כאילו אין פה... כן, אבל אתה יודע, יש דורות. דורות, פער הדורות, שוב פעם, פער הדורות. אז תגיד לי, מה אתה מאחל לעצמך? אמנם אנחנו סיימנו רבעון ראשון של 2017 שכבר כבשת, מה אתה מאחל לעצמך עוד להמשך? עוד להמשך? כן. להמשיך לתעד ולתת זרקור לעוד אמנים שזקוקים לכך, בין אם הם צעירים, בין אם הם ותיקים. כן. להמשיך להתערות עוד יותר בתעשייה הזאת, שזה תמיד, אתה יודע, זה כמו... כמו דומינו כזה, פעם אתה ככה, פעם אתה ככה. נכון. ולהמשיך לחייך. או. זה הכי חשוב בכללי. זה הכי חשוב בכללי. אז קודם כל, דודי, אתה בן אדם מאוד עסוק, אז אני אשחרר אותך. אני מודה לך מאוד. אני מודה לך, עמרי. בכיף, וזו פעולה מדהימה מה שאתה עושה, זה מפעל חיים שעוד עוד הרבה ידברו עליו, ויאללה, אני מאחל לך שיהיה לך אחלה בפנוחו, ואנחנו עוד נשתמע. תודה רבה, אני מאחל לך גם, אותו דבר. אמן. תודה רבה. תודה לך. ביי.